ככה אני רוצה להתחיל מחאה. הבאתי איזה חתירה וקטנה, והכל שומע, הוא שומע ואומר, רגע, רק אתה אוהב אותי? אז קודם כל, זה לא נכון, אני מבין, נכון? חוש, תגיד לנו איזה משהו, איזה מין יום הולדת שלך, מה אתה רוצה? אני רוצה שהפורום הזה ילך ויגדל, וגם בשנה האחרונה דווקא קבוצת הימי הגיעו גינדאו מפה, כל אחד נהיה חיה, וגם שזה ילך ויגדל, וגם החבר'ה של האהובים מאחים לחיים. שלא תשכחו את המקום הזה אי פעם בחיים. גילי, לא צריך לגדול עוד. הכי חשוב, אף אחד לא עוזב מפה בלי לקחת אותך עוגה. רק אחד אוכל. בסוף הוא אמון. אני רוצה לומר לך את הרכה. יש לנו ראש השנה. מי זוכר את הבעיה? תחל שנה בברכותיה. אמן. תגמרו את העוגה.